תכירו את האורחת הבאה שלי. היא מככבת בסדרה הכי נצפית השנה בנטפליקס ישראל, Hit and Run, בתפקיד מדהים, עליו וגורפת מחמאות בכל העולם. יש לה רזומה עשיר, הכולל סרטי קולנוע, סדרות ישראליות כמו כפולים, פאודה, וכבר זכתה בעבר בפרס אופיר כשחקנית הראשית הטובה ביותר. אז מה התפקיד הגדול הבא שלה? מה אתם עוד לא יודעים עליה? רגע לפני שהיא ממריאה והופכת לגל גדות הבאה, קבלו את מורן רוזנבלט. איך שראיתי אותך ב-Hit and Run, כל מה שחשבתי זה רק, וואי, איזה שחקנית מהממת, איזה שחקנית מדהימה, מרגשת, באמת. ואמרתי, אני חייבת שתבוא אליי. זו פעם ראשונה שזו הפקה באמת של הביוקר, הפקה בינלאומית. כן. ספרי קצת על החוויה. זה הייתה הפקת ענק. בכל הבחינות. הבמאי הוא הבמאי של סיפורה של שפחה, שהוא טירוף והצלמת, צלמת מדהימה של סיפורה של שפחה, זה הבמאים הראשיים, יש כאילו, הם עובדים שם בחול, יש להם במאי ראשי, ויש עוד כמה במאים שמביימים פה ושם פרק. רותם שמיר, שביים את פאודה, עשה פרק ב-Hit and Run. אז... מבחינתך כשחקנית שהייתה כבר על סטים וקולנוע וסדרות, כן. זה להגיע לסט אחר, מה שונה? זהו, אז בדרך כלל אני כאילו, יש לי חרדות במה, אין לי חרדות מצלמה, אבל בהפקה הזאת כן, הייתה לי חרדה לחלוטין. גם, כן, כאילו להצדיק את זה שכאילו נבחרתי. אז זה הרגיש, כן, הגעתי בחרדה ליום צילום הראשון, היה לי יום צילום באיכילוב. סצנה, בעצם הסצנה הראשונה של הדמות שלי, וכן, ממש כאילו, לא ידעתי איך לשחק, ממש לא ידעתי איך לשחק. מסתבר, זה יצא בסוף טוב, אז זה בסדר, כאילו, ממש חיבבתי את הסצנה בסופו של דבר. אבל הייתי ממש בחרדה, כאילו אני בדרך כלל לפני שאני עולה על במה, היום יש לי הצגה בערב אחרי שנתיים שלא הופעתי על במה, אז במה אני כאילו, אני מאוד לא אוהבת, אני תמיד מעדיפה שיתבטל וזה, אבל כאילו מצלמה בדרך כלל אני ממש קול, אז פה לא הייתי. אז היית בחרדה, כן. ואז מה עשית? איך תפקדת בתוך זה? שיתפת את ליאור? נראה לי שיתפתי את ליאור. כאילו, יש לנו סצנה שאנחנו כזה הכי מחזיקים ידיים, אז כזה נראה לי פשוט נחזתי בו. וליאור היה אחרי הצילומים בניו יורק. אז סיפר לי שגם הוא היה בחרדה בתחילת הצילומים. באמת פרויקט ביג, זה באמת כאילו... במקום, לא יודעת, 50 אנשי צוות שמסתכלים בכלל שם, זה 400. ובעיקר, האמת שלי, כאילו, סכום כסף ששמו עליי, אמרתי, טוב, אני צריכה להצדיק פה, אני צריכה להצדיק משהו. אבל זה עבר ממש מהר. פשוט מה עושים? לא יודעת, צורדים את היום הראשון, צורדים את היום השני, ואז... ונזכרים, עושים מה שעושים כשבחרדה במשחק, כאילו, נזכרים. בדמות. קראתי ברעיון שלך, שסיפרת שאת כל פעם את מפחדת שיפטרו אותך. אותי. כן, יש לי את החרדה הקבועה הזאת, שאני פשוט רואה, אני לא יודעת אם זה עכשיו, זאת אומרת, התחלתי להיות מטופלת כאילו נגד חרדות, אז אני מקווה שאולי זה עבר עכשיו, עוד לא הצטלמתי לפרויקט חדש מאז, אבל כן, אני נגיד... אם אני רואה עכשיו את המפיקה, נגיד, מדברת עם איזה מישהו, ובמקרה מסתכלים על כיוון שלי, וזה בתחילת הצילומים, אני כאילו קבוע שנים, הייתי בטוחה ש... כאילו, אוטומטית, כאילו, עוד לפני שהתחלתי, אמרתי, וואי, בטח מתבאסים שהם לקחו אותי. קראנו שכנראה לא תהיה עונה הבאה. כן. מבאס. מאוד, האמת שכן. נראית לפני שזה התפרסם? שנייה לפני, ממש שנייה לפני. תותח לא הרגו. מבינה, יש כאלה, בסדר, הלך, טלי שרון, הבנו, לא ממשיכה, איזה, ההוא נפטרו ממנו, את כאילו... לא, צריכה ללדת! טלי צריכה ללדת, מה יהיה? לא, טלי לא סיימה את שלה. בסדר, כנראה סדרת... אפשר, תסבירי לליאור, האישה בהיריון, אתה לא יכול להתחרט פתאום להגיד, וואלה, לא בא לי על ההיריון הזה. צריך לכתוב סדרה על טלי. קראתי בריאיון שגם את התחלת, אני לא יודעת, את התחלת לחשוב על תהליך של הקפאת ביציות. האמת שעשיתי הקפאת ביציות, וכאילו אני בהליך הורות משותפת, הלוואי שיצא, הלוואי שיקרה. עם פרטנר, כן, כאילו, זאת אומרת, זה די נפוץ בקהילה. הוא גיי, אני להספיט, כאילו זה נפוץ בב. אבל גם סטרייטים היום האמת עושים הורות משותפת. אז כאילו הכרנו בשביל זה, ו-
ולא דיברנו מילה על, על, על אורות ועל משפחה עד שלא, כאילו התחלנו לחבב אחד את השני. ואז משם התקדמנו, כן. האמת שזה היה תהליך, כאילו, יצירת זוגיות הורית. בינתיים זו הזוגיות הכי טובה שהייתה לי. את רוצה להיות כבר אימא? כן. זה קרוב אליי בשנים האחרונות. עד 36. נכון. צעירה. תודה. יוצאי. אני עוד לך איזה אישה. חשבתי שאת חותרת להפוך. לא. אבל לא, זה כאילו... גיל וואי זה כמובן הזמן. נראה לי, את יודעת, באופן אנושי, זה, כשאנחנו מגיעות לגיל, אז, אז אין לנו ברירה אלא להתחיל להתחבר למקום הזה, אבל זה גם מגיע נורא טבעי ונורא, ונורא נכון. זאת אומרת, אני לא מרגישה שמצמידים לי סכין או אקדח לרקה, ואני צריכה להיכנס להיריון. זאת אומרת, זה מרגיש לי גם, גם משהו שאת גם רוצה עכשיו, ואת בשלה לחמד. לזה. כן, כן. את עכשיו בזוגיות? לא. בעבר הייתה לך זוגיות עם שחקנית. Mm-hmm. זה משהו שנגיד מיצית, שאת אומרת, אוקיי, מבחינתי, הבת זוג שלי הבאה לא צריכה להיות מהתחום שלי, מספיק שחקנית אחת בבית, או שאת אומרת, דווקא יש לזה יתרונות. מורכב. בוא נגיד שעם הזמן למדתי שאני אוהבת להיות במרכז. נראה לי שעם הזמן למדתי גם אני וגם ג'וי, ששתינו כזה היינו כאילו... כאילו לא הכי out there, וכאילו איזה שחקניות טיפוסיות שאוהבות, לא יודעת, משהו קלישאתי של להיות על עקבים ולהתאפר, לא יודעת איך ראיתי את זה בראש, אבל נראה לי שעם הזמן גילינו ששתינו יש את הצורך הזה להיות במרכז, וזה באמת משהו שהוא כאילו יכול להפריע, יכול להיות גם אתגר מהמם להתמודד איתו. כשחשבתי על זה אמרתי, אז בי שגם אתה צריך לפרגן בתוך זוגיות לפרטנר שלך שהוא גם במרכז ולרגעים יכול להיות יותר במרכז ממך. כן. עם עוד בת זוג, כשאת שחקנית והיא שחקנית, יכול להיות אפילו שתתחרו על אותו אודישן. ואז זה כבר קצת מתחיל להיות יותר קשה. אני כותבת על זה האמת, כן. כן. רעיון מעולה. זה נכון. לא יצאנו האמת אף פעם להתחרות על אותו אודישן, כי יש לנו גם כאילו, אנחנו לא באותו גיל, העלנו איזה פרש של כזה. תשע שנים. קצת הרבה מדברים על זה, על הקושי לצאת מהארון, אנשים יוצאים בגיל מאוחר. לך היה אומץ לעשות את זה בגיל צעיר? הבנתי שאני אוהבת נשים. עם הבחורה הראשונה ששמעתי, את הבחורה הראשונה שאומרת שהיא אוהבת נשים, בגיל 17 וחצי בערך. זאת אומרת, לא הכרתי לפני זה מישהי שאוהבת נשים, אני חושבת שאפילו לא שמעתי על זה. זאת אומרת, מישהי אמרה שהיא לסבית, ואז אמרתי, גם אני. זהו, ככה זה היה. ואז פשוט, כאילו, כנראה זה פשוט נתן שם למה שכנראה חוויתי כבר לא מעט שנים, כאילו, שנדלקתי על בנות, אבל לא ידעתי שזה מה שקורה. ועד אותו הרגע לא היה לך, נגיד, חברים, כאלה שהתחילו איתך, זאת אומרת, כן, הייתי עם גברים. גם הייתי מאוהבת, כאילו, כאילו, הייתי סופר מאוהבת בגברים. דברים גדולים קורים לך עכשיו. תהליך של הורות משותפת, את טפו-טפו, את בנקודה של פריצה גם בינלאומית שיכולה להיות. כן, כן. כן, חיים, חיים. חיים טובים. אני עושה איתך ככה ממש בקטנה שאלון מהיר, מה לא יודעים עלייך? הייתי, זאת אומרת, אני כאילו, אני כזה הכי מוגבר מתמטיקה, פיזיקה, כאילו, יש שכל. אז כאילו, היה לי נתונים גבוהים בצבא, כזה רצו שאני אהיה משהו. אני הייתי, לא הייתי בקטע שלי להתגייס, כאילו הייתי, אמרתי שאני פציפיסטית וכזה, ואמא שלי עשתה לי את המוות. אז הלכתי להתגייס, ובבקום פגשתי איזה דוד כזה שנשען על הברזלים שם, שאמר לי, תשמעי, עזבי, רק תהי נהגת. אני רואה בת 18, ילדה סתומה, פשוט נכנסתי ואמרתי, אני לא... אני לא מתגייסת אם אני לא נהגת. די. לא מבינה למה עשית את הדבר הזה, לא מבינה מה עבר עליי באותו רגע, אבל אני החלטתי שאני נהגת, זה כאילו כנראה היה מאחורי זה משהו באותו רגע. לא זוכרת מה היה שם, אבל כן, ואז כאילו נתנו לי להיות נהגת, כי כנראה יש להם מספיק אנשים לצהל. הייתי נוסעת בבוקר איתו בהתחלה לחיפה, נרדמת. על ההגה, ואז אמר, עזבי, לא צריך, אל תבואי בבוקר, כאילו. ואז הייתי באה אחר הצהריים, וגם אמר, עזבי, לא צריך כל יום.
כאילו, אז באתי ממש כמעט בלב ולא... שירות מרגש ושירות חשוב, משמעותי. מאוד משמעותי. את מי לא היית רוצה לפגוש בסמטה חשוכה? שבשבילם לא כדאי שתפגוש אותם בסמטה חשוכה. כשיש אנשים שמלחיץ אותי לפגוש אותם, אני מאוד רואים עליי, אז עדיף בסמטה חשוכה כדי שלא יראו, שלא יראו. אז כל האנשים שמאוד אקסיות וכולי, אני אשמח לפגוש בחושך. שלא יראו מה קורה לי לגור. שלא יראו. למה את מכורה? וואו, אני מאוד, טיפוס מאוד מתמכר. סיגריות, אוכל. כמה סיגריות את מה? לא הרבה, לא הרבה. אני כל הזמן בהפחתה. טלפון, שינה, בעיה בטלוויזיה. למלא, למלא דברים לא טובים ועוד דברים שלא נזכיר פה. כן. דבר ראשון שאת עושה בבוקר? שותה קפה וחוזרת למיטה, אני שותה קפה במיטה. דבר אחרון שאת עושה לפני שאת הולכת לישון? רואה פרנדס. שיר חרוש בפלייליסט. שמעתי, נגיד, ספיר סבן. נהיה בסדר. זה שיר שאני צורחת אותו בבית. אני אוהבת לצרוח. שחקנית ישראלית אהובה. דנה איבגי, נועה קולר. וואו, בחירה מהממת. כן. כן, שחקניות אדירות. תודה רבה שבאת אליי. תודה שהזמנת. תודה למורן, ואם אהבתם את הסרטון, תעשו לייק, וכמובן אל תשכחו להירשם לערוץ, ללחוץ על הפעמון. אנחנו נפגש כאן שוב בשבוע הבא. ביי.